בוקר טוב לשר הכלכלה, אלי, אני שמח שאתה איתנו כאן בפורום הצנוע הזה. אנחנו החל מציינים 25 שנה ליחסי סין ישראל, ואנחנו גם מציינים את השנים שהתגבשה הקהילה של החברים שיושבים כאן, של כאלה שמלווים את היחסים בין סין לישראל. זה לא נגמר רק ברמה של ממשלות ומשרדי חוץ, זה נגמר ברמה האקדמית, ברמה הכלכלית, ברמה המסחרית, ברמה של אנשים שמתעניינים כפי אלה שנוכחים איתנו כאן. ואני מודה לכל אחד ואחת שעשו את דרכם אלינו ויושבים פה ליום הזה, שאני בטוח שיהיה יום מרתק ומלמד. ותודה רבה לכל אלה שנמצאים פה. אני רוצה להדגיש את הנוכחות של אנשי משרד החוץ, של חגי, של רן, של צביקה, שמלווים אותנו באופן קבוע. הרכיב של סין במשרד החוץ הוא מאוד חזק, מאוד יעיל. הרגשתי את זה כשגריר שם, ואני מודה להם מאוד על זה שהם נמצאים איתנו גם ביום הזה פה. זו פעם ראשונה שאני לא נמצא בסקייפ, אלא נמצא מולכם ויכול לדבר, ואני שמח על המשימה פה, על התפקיד. וכל מי שתורם לאחל בעמוס, ראש המכון, דרך קרן גלייזר וכל גוף אחר שעוזר לנו, זה בלי זה לא עובד. ומי שבקי יודע בדיוק במה הדברים אמורים. אני אדבר על סין וישראל לאחר מכן. זה דבר מרתק בפני עצמו, שישראלים פחות ופחות חשופים לה, אבל המעגל הולך ומתרחב כפי שאנחנו רואים בציבור שיושב כאן, והם קריטיים בצורה הרבה יותר חריפה מכפי שאנשים מצליחים לקלוט את זה בשגרה. קודם כל, בגלל הפער העצום בתרבויות בין סין לבין ישראל. ואתמול נפגשתי עם קבוצה של ילדים שחזרו מסין במסגרת שגרים צעירים. אמבסדור ז'אנג attended the meeting there too. I'm talking about yesterday with the young kids from Alliance. And I met them before, ודיברתי איתם אתמול, ואתה רואה איך הם נחשפו לעולם שזה לא שניים סינים עם כינור גדול. משהו שונה לחלוטין. ממש מרתק. And we have here with us two professors from Xinhua and from Cass University, two ladies that I met them in Beijing a month ago. I met Professor Han in Xinhua. Xinhua is Harvard University of China. And you understand what is the meaning of Harvard. And Cass is a very important institute deployed all over China, not only in Beijing, but all over China, and I met the people in many places in China. We appreciate very much that you are here with us today, and Paul came with us, with them, too, to this conference. Toda rabba lekulam, ve yomane. Toda rabba.